ומצאו צדיק גנוז. מה זה נקרא צדיק גנוז? הכוונה צדיק גנוז, הכוונה צדיק שלא מאפשר, אין לו פרסומות, שלא, אין לו שלטי חוצות בעיתון. ואמרו לו, שכאילו שלא יודעים שהוא צדיק, רק אם אתה, זה רק אז אתה רואה שהוא צדיק. זה נקרא צדיק גנוז. ואמרו לו, שיתפלל שיהיה למלך בנים. אמרו לו, תתפלל שלמלך יהיה בנים. וענה, שאינו יודע כלל. אמר להם, מה אתם רוצים? אני בכלל לא צדיק. מה, כאילו, מה לי ולדבר הזה? והודיעו למלך, ושלח המלך פקודתו ואחריו, והביאו אותו למלך. אז המלך אמרו את זה למלך, הביאו אותו למלך. והתחיל המלך לדבר עמו בטוב. אמר לו, אלא אתה יודע שהיהודים הם בידיי לעשות בהם כרצוני. על כן, אני מבקש ממך בטוב שנתפלל שיהיה לי בנים. והבטיח לו באותו שנה ולד. אמר לו, אני מבטיח לך שיהיה לך ילד. והלך למקומו, וילדה המלכה בת. אבל, אוקיי, ואז הצדיק אמר לו, אין בעיה, אני מבטיח לך שיהיה לך ילד, ואז באמת המלכה ילדה בת. והייתה אותה בת מלכה יפה תואר מאוד. וכשהייתה בת 4 שנים, הייתה יכולה כל החוכמות, ידעה את כל החוכמות ולזמר בכלי שיר, והייתה יודעת כל הלשונות, כל השפות, והוא נושאים מלכים מכל המדינות לראותה. מי שיש לו קצת שכל, מבין, שהוא בעצם מדבר על אלוהים, שלה לא בנים, זה נקרא אלוהים לפני הבריאה, ואלוהים לפני הבריאה ברא את הבריאה. למה אלוהים ברא את הבריאה? כי הוא רצה שהיא תתגלה מלכותו בעולם, האחדות רצתה להתבטא דרך הנפרדות, ואז נולד למלך, ולא הצליחו, ואז בסוף בא הצדיק, והצדיק אמר אני לא יודע, וכו' וכו', ואז נולדה בת. מה זה נקרא נולדה בת? הכוונה נולדה נפרדות, מה זה בת בת? רבי נחמן אומר זה שכל קטן, בן זה שכל גדול, בת זה שכל קטן. מה זה נקרא נולדה בת? הכוונה נולדה נפרדות שהיא מאוד יפה וכו' וכו', אבל היא בת, כי עדיין היא לא יכולה למלוך בממלכה. כאילו הנפרדות כשהיא לא מתוקנת היא נקראת בת. והייתה שמחה גדולה על המלך. אחר כך נחשף המלך מאוד שיהיה לו בן. כאילו המלך היה מאוד שמח שיש לו בת, אבל הוא נחשף מאוד שיהיה לו בן, כדי שלא תהיה מוסבת מלכותו להיזהר. זה כאילו כמו הבן אדם שיש לו תאוות, הוא משיג את התאווה שלו, הוא מאוד שמח, אבל זה לא מספק אותו. הוא אומר, לא, אני רוצה בן, אני רוצה משהו שימלא את רצוני. בן, במובן של מילוי רצון שממלא את רצונך באמת. וגזר שוב על היהודים שהתפללו שיהיה לו בן, והם מבקשים ומחפשים את הצדיק הנ"ל, ולא מצאו אותו כי כבר נפטר, וביקשו עוד ומצאו עוד צדיק גנוז. ואמרו לו, שייתן המלך בן. ואמר לו שאינו יודע כלל. אמר להם, אני לא יודע, לא יודע מה אתם רוצים ממני. והודיעו למלך, אמר לו, המלך גם כן כנ"ל על היהודים בידיי, וכולי כנ"ל. אמר לו חכם, היינו זה הצדיק, תוכל לעשות מה שאני אצווה. אמר לו, אין בעיה. אני יכול להבטיח לך שיהיה לך בן, אבל אתה צריך לעשות מה שאני אצווה אותך. אמר המלך, כן. אמר לו, חכם, אני צריך שתביא את כל המיני אבנים טובות, כי כל אבן טוב יש לו סגולה אחרת. כי יש אצל המלכים ספר שכתוב בו כל מיני אבנים טובות. אמר לו, אתה צריך להביא את כל היהלומים שיש בעולם, את כל האבנים הטובות. אמר המלך, אני אוציא חצי מלכותי כדי שיהיה לי בן, אני מוכן בזוות אפילו חצי מהכסף שיהיה כדי שיהיה לי בן. והלך והביא לו את כל מיני אבנים טובות, ולקחם, מה זה אומר כל מיני אבנים טובות? את כל השכלים שבעולם, ולקח עם הצדיק והדיקם, הצדיק לקח את כל השכלים שיש בעולם, או בפשט שלנו הוא לקח את כל האבנים הטובות שהמלך הביא לו, והדיקם, הכוונה, קטש אותם, ולקח כוס יין ונתנם לתוכו, ונתן חצי הכוס למלך לשתות וחצה למלכה. לקח את כל האבנים הטובות שבעולם, שזה שכלים, וערבב את זה, וקטש את זה לאבקה, ולקח חצי כוס, ולקח כוס יין, וערבב את זה בתוך היין, ונתן חצי כוס למלך וחצי למלכה. אמר להם שיהיה להם בן, שיהיה כולם אבנים טובות, ויהיה בו כל הסגולות של כל האבנים טובות. בעצם אמר להם, לא רק שיהיה לכם בן, אני מבטיח לך שיהיה לך בן, אבל שהבן שלך יהיה עשוי, לא מבשר ודם, שיהיה עשוי מאבנים טובות. מה זה אומר? שאם אתה לוקח את כל השכלים שבעולם, אתה קוטש אותם דק דק, אתה מערבב אותם ואתה שותה, המלך והמלכה זה בעצם שני ההפכים שבתוך הבן אדם שותים, אז הבן שנולד ממך, הכוונה אתה בעצם, הדברים שאתה עושה, או במילים אחרות, אתה חווה את הבן, הנפרדות שלך היא עשויה מאבנים טובות. זאת אומרת שבעצם, אם אתה לוקח את כל השכלים,
קוטש אותם דק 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 דק, מגיע למהות, ומשקה את המהות, לוקח את המהות הזאת, ומשקה את שתי ההפכים שבתוכך, את המלך והמלכה, אז בעצם הבן הופך להיות מאבנים טובות. בעצם הנפרדות, שהיא בעצם הבן של אלוהים, היא הופכת להיות אבנים טובות. אוקיי, והלך במקומו, וילדה הבן, ונעשה שמחה גדולה על המלך. אבל, הבן הנולד לא היה מאבנים טובות. כאילו עשו עוד ניסוי, ונולד בן באמת, אבל הבן לא היה עשו מאבנים טובות. כשהיה הבן, אז מצד אחד המלך שמח, אבל מצד שני, הוא לא מאבנים טובות. עכשיו, כשהיה הבן בן 4 שנים, היה יפה תואר מאוד וחכם גדול בכל החוכמות, והיה יודע כל הלשונות. הוא נשים מלכים לראות טובה. בת מלכה ראתה שאינה חשובה כל כך, ונתקנה בו, התחילה לקנה בו בת מלכה, רק זאת הייתה נחמתה, מאשר שאותו צדיק אמר שאין כולו מאבנים טובות, טוב, שלא מאבנים טובות, אבל טוב, לפחות הוא לא מאבנים טובות, אם הוא גם היה כל כך חכם וגם זה, וגם מאבנים טובות בכלל היה הולך לה. פעם אחת היה בן מלך מחתך עצים וניקף באצבעו. פעם אחת הבן של המלך חתך עצים ונחתך לו אצבע. ורצתה הבת מלכה לקרוך את עצבו, אז הבת מלכה רצתה לקרוך לו את האצבע, לשים לו פלסטר. וראתה שם אבן תור, אז היא פתאום ראתה שמתחת לאור שלו יש אבן תורה. ונתקנה בו מאוד. שזה גם כן שכל יפה, כי זה כאילו, כי היא חשבה שעשוי מאבנים טובות, הכוונה שבחוץ עם אותם אבנים טובות. אבל זה לא בחוץ, בחוץ אתה תראה אור רגיל. אבל אם אתה תחתוך אתה תראה אבנים טובות. ונתקנה בו מאוד, ועשתה עצמה חולה. ובאו כמה דוקטורים ולא יוכלים לעשות לרפואה. וקראו למחשפים. עכשיו מה זה אומר בנמשל? הנמשל אומר, תכף גם, גם הסיפור יפה, וגם הסוף של הסיפור הוא מעניין. אבל מה זה אומר? שהבת מלך ראתה, זאת, מה זה נקרא בן המלך חתך חצי מניקף באצבו? זאת אומרת, הבן אדם התעסק בחיי היום יום שלו, וניקף באצבו, כאילו נחתכה לו עצמה. מה הכוונה נחתכה לו עצמה? הכוונה הוא פתאום נחתכה לו הצורה והוא ראה את המהות. בן אדם ביום יום חי, ומתעסק. ופתאום נחתכת לו האצבע, פתאום האור מתקלף ורואים אבן טובה. מה זאת אומרת? שכאילו פתאום המציאות, הוא פתאום קולט שיש איזה משהו במציאות הזאת. הוא קולט שיש איזה משהו טוב במציאות. עכשיו מי קינה בו? הבת מלכה, כי אמרה לי גם מה, כל המציאות הזאת בעצם עשויה מאבנים טובות? אם כל המציאות עשויה מאבנים טובות, בעצם כבר לא ירצו אותה יותר. מה השכל שבדבר? השכל שבדבר שיש שתי תפיסות של נפרדות. יש תפיסה של נפרדות, מה שדיברנו, כמו, אפשר לפרש את זה לפי מה שדיברנו קודם, יש תפיסה של נפרדות, שכל הדברים נראים לך מתים. יש תפיסה של נפרדות, שכל הדברים נראים לך חיים. התפיסה של הנפרדות שדברים נראים לך מתים זה הבת מלכה, שהיא מאוד חכמה, אבל לא השאר אבנים טובות. ויש את ה... ויש בן מלך שעשו אבנים טובות, מה זה בן מלך שעשו אבנים טובות? הכוונה שכל הנפרדות הזאת, אתה בעצם רואה את, את הפנימיות שלה, שזה אבנים טובות. עכשיו, פעם אחת מה קרה לבן אדם, שפתאום קרה לו איזה משהו, הוא פתאום ראה מזה משהו, הבין מזה משהו, זה נקרא שבעצם הוא ראה שהנפרדות עשויה מאבן טובה. עכשיו, מי כעס על זה? מי כעס על זה? הפרספקטיבה, התפיסה שאומרת שהנפרדות הזאת היא רק נפרדות ולא מעבר, היא לא עשה מאבנים טובות, היא כעסה, אבל כי אמרה, אם הבן אדם עכשיו יגלה את השכל שיש בכל דבר, אז כבר יותר לא עלינו אותו הדברים הרגילים. בכל מקרה, היא עשתה את עצמה חולה, ובאו כמה דוקטורים, ולא יכולים לעשות לה רפואה, לא יכולים לרפא אותה, וקראו להם חשבים. והיה שם מחשף, וגילתה לו את האמת שהיא עשתה את עצמה חולה כנן, ושאלה אותו אם יוכל לעשות כישוף לאדם שיהיה מצורה. אמרה לו, אתה יכול לעשות כישוף לאדם שיהיה מצורה? אמר, אין, אני יכול לחשב לאדם שיהיה מצורה. אמרה לו, אולי יבקש מחשב שיפדל בכישוף ויתרפא. אמר המחשב, כאילו אמרה לו, אוקיי, אם אתה תחשף אותו שיהיה מצורה, אז אולי אחר כך יביאו מחשב אחר שיפדל את הכישוף. אמר לה, אמר המחשב, אם השליחו את הכישוף לא הם לא יכלו לבטלו עוד. זאת אומרת, אמר לה, אני יכול לחשב את הביניים שיהיה מצורה, ונשליך את הכישוף לא הם, אז אף אחד לא יכול לבטל את הכישוף. מה זה אומר? זה כאילו כמו שבמוח שלך נכנס לך מחשבה של הנפרדות, ואז כאילו גם זורקים את זה למים כדי שלא תמצא מחדש את הכישוף. זה, מה אני תמיד אומר? שאתה כאילו היית אלוהים, וגרמת לעצמך לחשוב שאתה לא אלוהים, וגם זרקת את המפתחות למים כדי שלא בטעות יזכר שהיית אלוהים קודם. כאילו, כמו זה, וזרקת את המפתחות שאף אחד לא יכול למצוא אותם. אז
אומרת, ועשתה כן, והשליחה את הכישוף למים, ונעשה בן מלך בצורה מאוד. והיה לו על חותמו צרת, ועל פניו על שם רופו. עכשיו תסתכלו טוב טוב, מה זה אומר? זה אומר בעצם שהבת מלכה, בגלל שהיא קנאה בבן מלך, שהוא עשו אבנים טובות, עכשיו בעצם היא רצתה לדפוק לו את החיים, אז אמרה, אני אפוך אותו למצורה, ועשתה כישוף שלא יבטלו אותו. מה זה אומר? שהנפרדות של סם המוות, קנאה בנפרדות הטובה, כי הנפרדות אפשר לפרש אותה לטוב, אפשר לפרש אותה לרע. והנפרדות הרעה, קנאה בנפרדות הטובה, והנפרדות הרעה עשתה כישוף, סוג של תרמית או שקר או מרמה או משהו רע, כדי שכל הנפרדות הזאת תראה בעיניך כדבר רע, כצרעת. וכל זה כי היא פחדה מזה שבגלל שהיא פחדה שיקחו לה את המלוכה שלה. זאת אומרת, יש בתוך הבן אדם את המקום שהוא רואה שהבן אדם יכול להיות מאושר, ואז הוא מאוד מפחד שאם הבן אדם יהיה מאושר תמיד, אז יהיה לו בעיה. אז הוא עושה כישוף, והוא כאילו גרם לבן אדם שכל החיים שלו בכלל יהיו רעים. וכאילו, זאת אומרת, עכשיו בן מלך שעשו מבנים טובות, היא הפכה אותו לבן מלך שעשו שהוא בצורה, והכל כדי שלא יתגלש כמה הוא יפה. עוד פעם, אז אני אסביר עוד פעם. יש בתוך הבן אדם אפשרות להסתכל שהמציאות היא הדבר הכי יפה בעולם, וכשהכוח הרע רואה את הדבר הזה, אז הוא מקנה בדבר הזה שהבן אדם יראה שזה רק טוב. אז איך שהבן אדם פתאום מתחיל להבין שזה רק טוב, הוא פתאום אומר, מה רק טוב? תראה כמה זה רע. כאילו כדי להסתיר ממנו שהוא לא יראה את הטוב של הדבר. ועסק המלך בדוקטורים חשפים ולא יהיו לו, וגזר על היהודים שהתפללו וביקשו הצדיק הנעל, והביאו אותו למלך. והצדיק הנעל היה תמיד מתפלל, בקיצור חיפשו הדוקטורים לעזרו, הביאו את הצדיק. והצדיק היה מתפלל תמיד לשם יתברך, באשר שהיה מבטיח שיהיה בן מלך כולם עבדים טובות, ולא היה, כן, ואתה אומר לשם יתברך, האם עשיתי זאת בשביל כבודי? לא עשיתי, כי אם בשביל כבודך, ועכשיו לא נתקיים, כמו שאמרתי. בא הצדיק למלך והיה מתפלל ולא הועיל, והודיעו לו שהוא כישוף. זאת אומרת, הצדיק, כאילו אלוהים גילה לצדיק שזה רק כישוף. והצדיק הנעל היה גבוה למעלה בכל הכישופים. ובא הצדיק והודיע למלך שהוא כישוף, ושהשליחו את הכישוף למים, ואין תקנה לבן מלך, כי אם שהשליחו את המחשב שעשה הכישוף למים. אז מה אמר, מה אמר, מה אמר הצדיק למלך? אמרנו, תקשיב, אם אתה רוצה שהבן שלך לא יהיה מצורע, צריך לזרוק את המחשב שעשה את הכישוף למים. מה זה אומר? הצדיק, בוא נגיד שזה אני לצורך עניין, אמר למלך שזה את, תקשיבי, אם את רוצה שהבן שלך, מי זה הבן שלך? שזה גם, שזה החיים שלך, אם את רוצה שהם לא יהיו מצורעים, צריך להשליך את המחשב למים. יש בתוכך כישוף, איזה מחשבה סטלית, צריך להשליך אותה למים, כי היא הפכה את החיים שלך להיות מצורעים. אם נסתכל על זה יותר פנימי, יש בתוכך צדיק, יש בתוך כל בן אדם צדיק, שהצדיק אומר למלך שנמצא, כאילו בתוך הבן אדם יש את הצדיק, למלך, לבן מלך, לבת מלכת המחשב, כל זה בתוך הבן אדם. יש בתוך הבן אדם את הבן, שזה בעצם החיים של הבן אדם, הבן, כאילו ההולדה, שהנפרדות שהיא הופכת להיות מצורעת. יש את המלך, שהוא בעצם השכל, השכל במוח של הבן אדם, שהוא בא לצדיק, הוא בא בעצם לשכל אחר בתוכו, שאומר, תגיד לי, איך פותרים את הבעיה שהבן מלך שהחיים נראים כמו צרעת, אחת גדולה? אז הוא אומר לו, תקשיב, צריך לזרוק את המחשף למים. זה לא פי דרך הטבע, צריך לזרוק את המחשף למים. עכשיו, איפה פה הייתה הבעיה? כי לא ידעו מי המחשף. אז מה עושים אם לא יודעים מי מחשף? מה עושים? זורקים את כל המחשפים. אמר המלך, כאילו, אם אתה לא יודע איזה אמונה דופקת אותך, צריך לזרוק את כל האמונות. אמר המלך, אני נותן לך את כל המחשפים לשליחה למלאם כדי שיתרפא בני. כאילו, מה זה אומר? כאילו, המחשף, הרי לא דומי מחשף, זה כמו אני אומר לך, יש בתוכך, תקשיב, אתה יודע למה קשה לך בחיים, למה אתה כל הזמן רואה חסרונות, למה? מישהו עשה עליך כישוף, יש עליך איזה כישוף. עכשיו, איך תיפטר מהכישוף? צריך את כל המחשפים לזרוק למים, מה זה אומר? יש בתוכך איזה אמונה, איזה מחשבה לא נכונה, שהיא משבשת לך את המוח. טוב, אתה אומר, אבל מה המחשבה הזאת? איפה נמצא אותה? תקשיב, צריך את כל המחשבות לזרוק, את כל המחשבות הלא נכונות להשמיד אותן.
כי לפעמים יש מחשבות רעות, יש מחשבות לא נכונות, שלא עושות לך רע באופן מיידי. אבל אתה צריך את כל המחשבות הרעות לזרוק, כל דבר שהוא לאמת לזרוק אותו. ונתייראה הבת מלכה. אז הבת של המלך התחילה לפחד. ורצה אל המים, יוצא כישוף מהמים, כי אתה יודעת איך מונח הכישוף. עכשיו, הבת מלכה עד איפה זה, ורצה להוציא כדי שלא יחשפו את כל התרמית וכו' וכו'. ונפלה, מה זה אומר? שכאילו, אוקיי, ונפלה אל המים. ונעשה רעש גדול שהבת מלך נפלה אל המים. ובא אותו הצדיק כנל ואמר להם שהבן מלך יתרפא, ונתרפא. ונתייבש הצרת, ונפל, ונקלף כל האור ממנו, ונעשה מאבנים טובות כולו, והיה לו כל הסגולות של כל האבנים טובות. היינו, כי אחר שנקלף האור, אז התגלה, ונראה שהבן מלך הוא כולו מאבנים טובות, כאשר אמר הצדיק כנל. זאת אומרת שדווקא, מה זה אומר? שהבן אדם זורק את כל ה... הבן אדם אומר, אין בעיה, אני עכשיו לוקח את כל המחשבות הרעות, משמיד אותם. אז מה שקורה, שאם אתה בטוח, אם המלך אומר, אני מורה מבחינתי להרוג את כל המחשבים, הוא ירוג אותם. כאילו אין פה, אולי התרחם עלינו כלום, כל המחשבים הורג אותם. ואז מה שקורה, שבעצם הבת מלכה נפלה למים, ואז בעצם הכישוף, המרכזי דפה לבית, ואז בעצם הבן מלך התקלף לאור מהצרת וראו שהוא עשו אבנית טובה. מה זה בעצם אומר? שלפעמים ברוב שרע לך, כאילו התהליך הוא כזה. אתה חי בעולם שיש לך פוטנציאל להיות עשו אבנים טובות. אתה לא רואה את הפוטנציאל. אתה אומר, טוב, בסדר, נו, זה לא כל כך גרוע. ואז פתאום, בחיים של הבן אדם יש משהו שמתחיל להיות טוב, ואז הרע מפחד שהטוב ייקח לו את התפקיד, ואז הוא הורס לבן אדם את החיים את כל הרע, ואז שהמלך אומר, טוב, אין בה, זורקים את כל המחשפים למים, אז בעצם הצרת נופלת ומתגלה שיש אבנים טובות. זאת אומרת, לפעמים מרוב רע מתגלה שיש טוב. זאת אומרת, הבת מלכה בזה שהיא בעצם ניסתה למערר לבן אדם את החיים, וזה בעצם היא הפכה לו את החיים יותר טובים. זאת אומרת, לפעמים כל כך רע, שכבר כל כך רע לך, אתה אומר, טוב, עכשיו כל המחשפים אני זורק למים. לא אכפת לי מה קורה, אני את כל האמונות זורק לפח. כל האמונות זורק לפח. וואלה, עכשיו יהיה לך, עכשיו גילית באמת שאתה בן מלך שעשו אבנים טובות. מה זה אומר? זה אומר לצורך הבן אדם, לצורך העניין, שהבן אדם עצמו, זה אומר שהבן אדם עצמו, הוא עצמו עשו אבנים טובות, והוא עצמו לא רואה שהחיים שלו זה אבנים טובות, ולפעמים איכשהו פתאום מתחיל לגלות שהחיים עשו אבנים טובות, פתאום בא לו איזה מחשבה, מה פתאום אבנים טובות? תראה איזה רע וחסרונות וסיפורים בעניינים. ואז הוא מגיע למצב שכבר כל כך רע לו. לצורך העניין זה אותו, לא משנה, זה הסיפור שלי, הסיפור שלך, בסופו של דבר זה הסיפור של כולם. ואז הוא כל כך רע לו, ואז הוא מגיע למצב שהוא אומר, טוב, אין פתרון, צריך את כל המחשבים לזרוק למים. כאילו אין פה כבר טוב, תבדוק, תתחיל לתחקר אותם, אחד אחד, תגיד לי, אתה שמת את הכישוף במים?